אנחנו אומרים עכשיו לילה טוב לדוקטור אדי כהן. אדי, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. מזרחן. כמה צריך לקחת ברצינות את האיומים האלה של הפלסטינים? אבל כבד ירד על המוקטעה היום ברמלה. הרשות הפלסטינית, המנהיגים שלה, כולם בהלם. הם לא יודעים מה לעשות. הם נמצאים במצוקה. אין להם מה לעשות חוץ מלרדת לרחוב. לקרוא להמונים, לבצע הפרות סדר, לבקש ממנהיגי ערב סיוע. ועכשיו, מה שאתה אומר בעצם יצא כקריאה מצד ההנהגה הפלסטינית, באופן ברור, רצו לרחובות, רצו להביע את המחאה בהחלט, שלכם. בהחלט, הם ננטשו. מנהיגי ערב לא מעניינת אותם הסוגיה הפלסטינית. אני אמרתי זה ברעיונות בתקשורת הערבית, באלג'זירה, מנהיגי ערב נטשו את הפלסטינים. כל מדינה, כל מנהים, רוצה את האינטרס שלו, כבר לא מעניין אותם מה שקורה אצל הפלסטינים. לא, מעניין, כי אנחנו שמענו לפחות ביממות האחרונות, גם מצד ערב הסעודית, אנחנו שומעים את הדברים היום ביתר סט, אגב, מצד טורקיה גם, כלומר, הזהירו את הנשיא, הזהירו במרכאות את הנשיא טראמפ מהמהלך הזה, או מההשלכות שיכולות להיות לו לתהליך השלום שלא קיים. בוא נשים טורקיה בצד. מנהיגי ערב, מאחורי הקלעים אומרים משהו, ובמיקרופונים, בהצעות התקשורת, אומרים משהו אחר. יש להם המון בעיות. המפרץ בוער. מדינות ערב בוערות. בתימן, בעיראק, בסוריה, בלבנון. נמאס להם מהסוגיה הפלסטינית. כל כספן במשך 50 שנה הלכו למנהיגי פתח. כיום הם יודעים שלא יבוא חר מהרשות הפלסטינית. בוא נלך לקטע נוסף מהדברים שאומר הערב הנשיא טראמפ, שבו הוא מתייחס לתהליך השלום בצד לכל ההכרזה הזאת שלו. הנה הדברים. In making these announcements, I also want to make one point very clear. This decision is not intended in any way to reflect a departure from our strong commitment to facilitate a lasting peace agreement. We want an agreement that is a great deal for the Israelis and a great deal for the Palestinians. I've judged this course of action to be in the best interests of the United States of America and the pursuit of peace between Israel and the Palestinians. דוקטור אדי כהן, עסקה מציינת לישראלים ועסקה מציינת לפלסטינים, ובאותה נשימה אומר הנשיא טראמפ גם שתי מדינות במידה והצדדים ירצו בכך. איך אתה מבין את הדברים האלה? הוא משאיר פתח. It's good. הוא משאיר פתח במידה והשני הצדדים יגיעו לאיזה החלטה או לאיזה פשרה. חשוב לציין, אבו מאזן מסית לאלימות, מסית לרצח, מנהיגי הרשות הפלסטינים מסיתים לאלימות בימים הקרובים. דוקטור אדי כהן, תודה רבה לך על הדברים.